שמעת פעם על ספקטור? הבעלים של ספקטור קינוחים? לא. אני לא מכירה אנשים מהעולם שלכם. אחד האנשים הכי חזקים במדינה שלנו. הוא קשור איכשהו למה שקרה לנו במקסיקו, והוא מחפש את הספר. אני לא רוצה לחשוב מה יקרה אם הוא יגיע אליו לפניי. כולם רעים חוץ ממך, נכון, דני? ומה אם הוא רוצה את הספר הזה בשביל לרפא מישהו שהוא לא. אוהב? הסגן שלו זה מי שרצח את המדען בשביל הגביש. ניסיון יפה. אני נשבעת לך, ניקה. אנחנו היינו ביער ושמענו יריעה מהבונקר. רצנו לראות מה קרה ונתקלנו בסגן של ספקטור עם הגביש. והוא פשוט נתן לכם אותו? ממש לא. הוא היה הורג אותנו אם ליאם לא היה עוצר אותו. אנחנו חייבים להזהיר את יונתן, הם מנצלים אותו. את לא יודעת הכל. הספר הזה יכול להציל חיים. לא בידיים של האנשים האלה. הוא חייב להגיע אליי אחרי התקרה פה אסון. ניקה, את חייבת להאמין לי. להאמין לך? למה? כי המצאת איזה שקר על ארמון שרוצח אנשים בשביל הבוס הגדול שלו? זה הלילה האחרון בחיים שלך. נצלי אותו בשביל לבקש מחילה על החטאים שלך. אני לא אמרתי לך שקוראים לו ארמון.